טוב, אז היי לכולם, אני ממש מתרגש לפתוח את הסרטון הזה, כי אנחנו הולכים היום לדבר על כלי ממש מגניב, שנקרא LM Arena. זאת פלטפורמה מאוד מיוחדת, שנותן לכם להתנסות בכל מיני מודלים שונים של בינה מלאכותית. זה כלי שמאפשר גם יצירה של תמונות וגם עריכה של תמונות קיימות. גם המודל החדש ננו בננה נמצא שם, יכול להיות שחלקכם שמעתם עליו. זה מודל עריכת התמונות הכי מדובר כרגע, עד לפני כמה ימים לא היה ברור בדיוק מי יצר אותו. היו שמועות ולאחרונה התגלה שהן נכונות, וזה אכן מודל עריכה של גוגל. הוא כבר קיבל שם חדש, ג'מיני 2.5, אז זה שהוא גם שם זה רק מוסיף להתלהבות. אז מה שמיוחד ב-LM Arena זה מצב באטל. אז איך זה עובד? אתם מזינים בקשה בשורת הפרומפט, והאתר מייצר לכם שתי תמונות, כל אחת ממנוע שונה של בינה מלאכותית. אתם מסתכלים על התוצאות, בוחרים איזו תמונה יותר מוצלחת, ורק אחרי שתדרגו, האתר חושף בעצם איזה מודל עמד מאחורי כל תמונה. אפשר להתייחס לזה כמו איזשהו סוג של משחק, אבל דבר כזה עוזר לכם גם להבין איזה מודלים הכי מתאימים לכל בקשה שאתם צריכים. השימוש בכלי LM Arena הוא כרגע לגמרי בחינם, אתם יכולים להיכנס, להתנסות, לשחק עם המודלים, זה בלי תשלום בכלל, ונכון עכשיו לא צריך אפילו להירשם. זה לא יישאר ככה לנצח, ובאמת כמו בהרבה כלים שהתחילו בחינם, גם הוא כנראה יגבה תשלום באיזשהו שלב. אז זה המסך הראשי של LM Arena, הוא נמצא בכתובת lmarena.ai. LM Arena הוא בעצם מודל שפה, כמו כל צ'אט שאתם מכירים, אם זה צ'אט GPT, ג'מיני, קלוד. אפשר כמובן להתכתב איתו ולעשות בו שימוש כמו של כל מודל שפה רגיל. אפשר גם לבקש ממנו ליצור תמונות חדשות, הוא ייצר לכם את התמונות בכל מיני מודלים שונים, גם זה באופן אקראי. אבל היום אני רוצה להתמקד ביכולות עריכת התמונה שלו, שהיא הרבה יותר מעניינת. אני רוצה לבדוק מה אפשר ומה אי אפשר לעשות איתו. אני הולך היום לחלק את הבדיקה שלי לכמה סוגים שונים של יכולות עריכה, הוספה והסרה של פרטים, שינוי פרטים בתמונה, החלפת רקע, שינוי מזג אוויר או תאורה, שינוי של סגנון עיצובי, צביעת תמונות שחור לבן, תיקון צבע בתמונות, הורדת השתקפויות, שינוי קומפוזיציה בתמונה, יצירת אובייקט לפי רפרנס, שינוי הבעות פנים, הוספה של טקסטים לתמונות, והשתלה של לוגו בתמונה. טוב, אז זה המסך הראשי של LM Arena, כמו שאתם רואים במרכז נמצאת לי שורת הפרומפט, וכדי ליצור תמונה אני בוחר פה באייקון הקטן הזה של התמונה, Generate Images. טוב, אז הכנתי לי פה כמה תמונות בתיקייה במחשב, ואני גורר את אחת התמונות לתוך הצ'אט. בנוסף לתמונה אני מקליד לו בעצם מה אני רוצה שיהיה שינוי בתמונה הזאת. את כל התמונות והבקשות אני יכול לבקש ממנו גם בעברית, אבל מניסיון שלי עם הכלי הזה הוא מבין יותר טוב כשמבקשים ממנו באנגלית. בגלל שמדובר בכל מיני מודלים שיוצרים את זה, יכול להיות שחלקם כן מבינים עברית וחלקם לא, לכן אני ממליץ מראש לתרגם את הפרומפט שלכם לאנגלית ורק אז לשלוח אותו. אז ביקשתי ממנו להוסיף פרחים בתוך האגרטל שתלוי בחוץ, אני שולח את הבקשה ובואו נראה איך הוא יתמודד עם זה. טוב, אז קיבלתי שתי תוצאות, זאת התוצאה הראשונה, כמו שאתם רואים הוא ענה לבקשה בצורה די טובה, גם בתוצאה השנייה קיבלתי פרחים אחרים, בתוצאה הזאת הוא לא רק הוסיף פרחים, הוא גם החליף את כל האגרטל. כמו שאתם יכולים לראות, מעל שתי התמונות כתוב לי אסיסטנט A ואסיסטנט B. בעצם כל אחת מהתמונות נוצרה במודל אחר, ואני צריך לבחור כרגע מבלי לדעת איזה מודל יצר את זה, איזו תוצאה הכי טובה. אז אני יכול לבחור בצד שמאל, בצד ימין, אני יכול לבחור בטקו, בעצם ששתי התוצאות היו טובות, או ששתי התוצאות היו גרועות. במקרה הזה שתי התוצאות היו מוצלחות בעיניי, אז אני בוחר בטקו. מה שקורה עכשיו זה בעצם אחרי שדירגתי, המודלים נחשפים. את התמונה השמאלית יצר מודל פלקס קונטסט, ואת התמונה הימנית יצר מודל קוון. אני גורר את התמונה מחדש, והפעם אני מבקש להוריד את החתול. טוב, אז אלה שתי התוצאות שיצאו לי. כמו שאתם יכולים לראות, כמעט ולא ניתן לראות הבדל. שתי התוצאות באמת מאוד מוצלחות. טוב, גם במקרה הזה קיבלנו את אותם מודלים. אני גורר לו הפעם את התמונה הזאת. זאת איזושהי תמונה של רכב עם לוחית רישוי ישראלית. ואני כותב לו הפעם בפרומפט, רכב מקומט ומרוסק, וביקשתי ממנו גם שישמור על לוחית הרישוי בדיוק כפי שהיא. בעצם אני מצפה מהמודל שיעשה את זה שישמור על הנראות של הרכב בדיוק כמו שהיא, אבל בחרתי להדגיש לו שישמור גם על לוחית הרישוי. אוקיי, אז אלה שתי התוצאות שקיבלתי. טוב, אז בצד ימין קודם כל קרתה כאן איזושהי תקלה כנראה, כי לא קרה כלום. ומצד שמאל קיבלתי בדיוק את מה שביקשתי, תמונה של אותו רכב מרוסק. כמו שאתם יכולים לראות הוא שמר גם על לוחית הרישוי, גם על הנראות הכללית של הרכב. הוא השאיר את התמונה ממש כפי שהיא ושינה בדיוק את מה שביקשתי. והמודל שיצר את התמונה הזאת הוא ננו בננה.
אני גורר לו את אותה תמונה פעם נוספת, והפעם אני מבקש ממנו שהרכב יהיה מלא בלשלשת של יונים. בואו נראה איך הוא יתמודד עם זה. טוב, אז קיבלתי כאן שתי תוצאות. מצד שמאל זה קצת נראה יותר כמו כתמי שמן, אבל מצד ימין נראה שהוא כן ענה על מה שביקשתי. אני חייב להגיד שזה קצת מוזר, כי בעצם יש לכלוך על כל החלקים של הרכב, חוץ מהשמשה. שתי התוצאות לא מספיק טובות לדעתי, אם אני רוצה אני כמובן יכול לנסות שוב. אני גורר לו הפעם תמונה אחרת, זאת התמונה, נראית כמו סצנה מאיזשהו סרט. והפעם אני מבקש ממנו להחליף את הרקע מאחורה לרקע עירוני. אוקיי, אז אלה התוצאות. אז קודם כל ממבט ראשון אני רואה ששני המודלים כן הצליחו לענות על הבקשה. מצד ימין יש משהו קצת מואר בצורה לא טבעית בתמונה, מה גם שהוא שינה קצת את האיש שעומד בפרונט, הוא חידד אותו קצת, ולדעתי גם משהו בפרצופים שלה טיפה השתנה. לדעתי התוצאה הזאת טיפה יותר מוצלחת, כי הוא צריך לשמור על האווירה, ממש דומה לתמונה המקורית, אבל משום מה הוריד את האיש שבצד. לא מספיק מוצלח לדעתי, אנחנו ננסה עוד פעם. טוב, אז אלה שתי תוצאות הרבה יותר טובות כבר. גם נראה שהוא שמר על האווירה בצורה מוצלחת, והוא גם צריך להחליף את הרקע לעירוני בצורה שמשתלבת ממש טוב עם הדמויות. זאת התוצאה השנייה, גם מאוד מאוד מוצלחת, יצא קצת יותר בהירה, אבל זה לא מפריע לי. אני מוריד את התמונה למחשב, שימו לב, יש לי כאן כפתור קטן של דאונלוד. והפעם אני גורר את התמונה שהורדתי, ואני רוצה לעשות בה שינוי נוסף. טוב, אז התמונה הזאת היא בווייב נורא חורפי, ואני מבקש ממנו לשנות את מזג האוויר והתאורה בתמונה לשמש ישירה. טוב, אז אלה שתי התוצאות שקיבלתי. במבט ראשון באמת שתיהן מאוד מאוד מוצלחות. זאת התוצאה הראשונה. קודם כל נראה שהוא שמר על הקומפוזיציה והנראות של הדמויות בצורה מושלמת. שימו לב איזה יופי רואים את השמש על הפנים שלהם ועל כל הכפלים בבגדים. הוא הוסיף את השמש גם על הרחוב מאחורה וגם על האיש בפרונט בצורה ממש ממש טובה. באמת אין מה להגיד, זאת תוצאה לא פחות ממדהימה. זאת התוצאה השנייה, גם כאן באמת עבודה מוצלחת מאוד. הייתי אומר שכאן משהו בתאורה נראה קצת יותר טבעי ופחות זוהר, ונראה שאני אבחר בתמונה הימנית. ואלו שני המודלים שיצרו את התמונות האלה, קוון ופלקס קונטנט. אני לוקח שוב את התמונה שהשתמשתי ברגע, התמונה החורפית, ואני מבקש ממנו הפעם לשנות את מזג האוויר למזג אוויר גשום. טוב, אז אלה שתי התוצאות. גם הגשם שמופיע לאורך כל התמונה שנראה נורא נורא טבעי, והוא גם בעצם שינה את כל המראה של הדמויות וגרם להם להיראות רטובות. שימו לב איזה יופי, אפשר לראות את הטיפות על המעיל של האיש מקדימה. מה שגם אני חייב להגיד שמשהו בגשם בחלק הזה בפרונט מרגיש קצת לא טבעי. אבל סך הכל תוצאה מוצלחת מאוד. טוב, זאת התוצאה השנייה. גם כאן אפשר לראות באמת גשם על כל הפריים, אבל התוצאה הזאת פחות מוצלחת, הם לא נראים רטובים, וגם משהו כנראה עשוי לא טוב. תוצאה נחמדה, אבל אין ספק שהקודמת הרבה יותר מוצלחת. טוב, אני עדיין נשאר עם התמונה הזאת, הפעם עם הגרסה הקיצית שלה, ואני רוצה לעשות הפעם שינוי של סגנון עיצובי לתמונה. אז ביקשתי ממנו ליצור את התמונה הזאת בסגנון אנימה. טוב, אז תוצאה אחת היא כנראה תקלה, אבל התוצאה הזאת יצאה ממש מוצלחת. נראה שהוא גם מצליח לשמור על קומפוזיציה מדויקת לתמונה המקורית, וגם להחליף את כל הסגנון לאנימה. מה שכן הרקע מאחורה יצא קצת מוזר, אני לא בטוח עד כמה הוא תואם לסגנון. המודל שיצא על זה אגב הוא פלוקס קונטנט. אני מבקש לנו ליצור את אותה תמונה, אבל הפעם בסגנון דיסני פיקסאר. טוב, אז אלה התוצאות. כמו שאתם רואים בשתיהן הסגנון הפיקסארי מאוד מאוד מובחן. גם בתמונה הזאת הוא שמר לקומפוזיציה מאוד מאוד מדויקת לתמונה המקורית. התמונה השנייה יצאה מאוד מאוד דומה, אולי קצת בהירה יותר. אני גורר לה הפעם את התמונה הזאת, ואני רוצה לעשות את הדבר ההפוך. אני מבקש לנו לקחת את התמונה המצוירת הזאת, וליצור אותה בגרסה ריאליסטית. אוקיי, אלה שתי התוצאות שקיבלתי. טוב, אני חייב להגיד שהן ממש מגניבות קודם כל. אז בתוצאה אחת הוא באמת ניסה לשמור על הקומפוזיציה כמה שיותר מדויקת לתמונה המקורית. כמו שאתם רואים, גם הרקע וגם כל הפרופורציות של הבן אדם ממש תואמות לתמונה המקורית. בתמונה השנייה לעומת זאת הוא הבין את הבקשה קצת אחרת, והוא לקח את זה לגמרי למקום הריאליסטי. הוא יצר את התמונה הזאת ממש מחדש כאילו מדובר בצילום. לא הכי ריאליסטי בעולם,
גם התמונה קיבלה גוון צהוב כזה, מה שמסגיר כנראה שמדובר במודל של ChatGPT מאחורה. אז כן, התמונה הימנית נוצרה ב-ChatGPT והשמאלית נוצרה בפלוקס קונטנט. אני אגרור לה הפעם את התמונה הזאת, היא לא בדיוק שחור לבן, אבל חסרים פה צבעים בתמונה. ואני כותב לו בפרומפט, תמונה צבעונית. טוב, אז אלה התוצאות שקיבלתי. בצד ימין הוא לא עושה מה שביקשתי, בצד שמאל כן יש לה תמונה צבועה, אבל יש לה גוונים קצת מוזרים. אני שולח את הבקשה שוב. טוב, אז קיבלתי פה כבר תוצאה הרבה יותר טובה. מצד ימין באמת קיבלתי תמונה בצבע, אבל יש פה עדיין איזשהו גוון צהבהב. זה קצת מעצבן, ולפי דעתי יש מודלים שיכולים להביא לי תוצאה יותר טובה. אני שולח את הבקשה פעם נוספת. אוקיי, אז מצד שמאל בהחלט יש פה כישלון, אבל מצד ימין קיבלתי תוצאה שהיא כבר הרבה יותר מוצלחת. התמונה בצבע וגם בגוונים נורא טבעיים. אהבתי נורא את התוצאה הזאת, ומבחינתי יש לנו מודל מנצח. המודל שיצר את זה אגב הוא ננו בננה של גוגל. אני גורר לו הפעם תמונה נוספת. התמונה הזאת אומנם בצבעים, אבל משהו בצבעוניות שלה קצת אפור, ואני רוצה לבקש ממנו לתקן את הצבעוניות של התמונה. אז ביקשתי ממנו correct the color of the image, ואלה שתי התוצאות שקיבלתי. טוב, אז מצד שמאל לא נראה שיש איזשהו שינוי, ומצד ימין קיבלתי אומנם תמונה שצבועה בצבעים ממש נכונים, נראה שהוא שינה את הפנים של האישה ואת כל הקומפוזיציה של התמונה, מה גם שהתמונה קצת יותר צרה. אני אשלח את הבקשה פעם נוספת, כי אני לא מוותר לו. טוב, זאת הצעה כבר הרבה יותר מוצלחת, אבל הצבעים עדיין לא מושלמים, משהו בתמונה קצת ירוק מדי. גם בתוצאה השנייה הצבעים חזקים מדי וזה לא יצא טבעי. שימו לב שמעל כל תמונה יש לי כפתור קטן של retry, אם אני לוחץ עליו, בעצם אותו מודל שיצר לי את התמונה, מבצע קריאה מחדש ויוצר תמונה חדשה. אני מבקש משני המודלים לנסות עוד פעם, בתקווה שזה ייתן לי תוצאה יותר טובה הפעם. טוב, אז אלה שתי התוצאות, לא מספיק מוצלחות בעיניי, אחת יצאה נורא כהה ואחת יצאה כמעט בלי שינוי. אם אני צריך לבחור, נראה לי שהתוצאה השמאלית היא הכי מוצלחת עד עכשיו. אני קורא לו הפעם את התמונה הזאת שצולמה מחלון של רכבת, ואני רוצה לבקש ממנו למחוק את כל ההשתקפויות ולהשאיר את הנוף בחלון נקי. אז כתבתי לו remove the reflections on the window, ואני שולח את הבקשה. טוב, אלה שתי התוצאות שיצאו לי. זאת תוצאה ראשונה. נראה שבאמת רוב ההשתקפויות פה נעלמו, אולי יש כאן קצת רמזים להשתקפויות למעלה, אבל הוא באמת הצליח לנקות את הרוב בצורה ממש טובה. זאת התמונה השנייה, גם כאן ניתן לזה עוד קצת סימנים של השתקפויות, אבל סך הכל עבודה ממש טובה. המודל שיצר את התמונה הזאת אגב הוא Seed Edit. אני אגרור לו הפעם את התמונה הזאת בסגנון קצת אחר, תמונה שנראית קצת כמו פריים מסדרת ילדים. אז כתבתי לו צור גרסה של התמונה הזאת, כך שהילד הוא זה שיצעק על המפלצת. טוב, אז אלה שתי התוצאות. נראה שבצד שמאל הוא היה הכי קרוב למה שביקשתי. באמת הילד מכוון אצבע וצועק, אבל הוא לא מכוון אותה למקום הנכון. כדי להקל על התהליך אני אוריד את התמונה הזאת למחשב, אעלה אותה מחדש, והפעם אני אבקש לסובב את הילד לצד השני. טוב, אז ביקשתי ממנו להפוך את הילד לכיוון המפלצת. אלה שתי התוצאות, באמת בשתיהן הוא עשה את מה שביקשתי, ונראה שהתוצאה מצד ימין הכי מוצלחת. קצת חסר לי במפלצת איזשהו מבט מפוחד שמגיב אליו, נראה לי שאני אוריד את התמונה, אעלה אותה מחדש ויבקש שינויים נוספים. טוב, אז ביקשתי מפלצת במבט מפוחד, ואלה התוצאות שקיבלתי. טוב, אז מצד ימין באמת קיבלתי מפלצת מפוחדת, אבל הוא גם הפך את הפרצוף של הילד למפוחד. אז במקרה הזה אני יכול להישאר עם התוצאה המקורית, או שאני יכול פשוט לעשות שוב. אני גורר לו את התמונה הזאת, ואני מבקש ממנו הפעם לעשות שינוי בהבעת הפנים. ביקשתי הבעת פנים עצובה, ואני שולח את הבקשה. אוקיי, אלה שתי התוצאות, נראה שהן לא מספיק מוצלחות. אני אתן לשתיהן רענון ונראה אם זה ישתפר. אוקיי, זה קצת יותר טוב, ונראה ששני המודלים האלה עדיין לא מצליחים להתמודד עם זה כל כך. אני מעלה את התמונה מחדש ומנסה פעם נוספת. טוב, אז קיבלתי פה שתי תוצאות. טוב, אז על פניו נראה שהתוצאה מצד שמאל הרבה יותר מוצלחת, אבל שימו לב שדווקא מצד ימין היא הרבה יותר דומה לעצמה בתמונה המקורית. אני רוצה לעשות משהו שונה הפעם. אני רואה לו את התמונה של המפלצת החמודה הזאת, ואני מבקש ממנו ליצור אובייקט אמיתי בהשראתה.
אז ביקשתי ממנו, צור בובה ריאליסטית של הדמות הזאת, מונחת על מיטה של ילד. אני לא יודע עד כמה המודלים הצליחו להתמודד עם זה. טוב, אז אלה שתי התוצאות, ועל פניו הן נראות מאוד מאוד דומות, אבל יש ביניהן הבדל מאוד מאוד גדול. אז כאן יש לי איזושהי מפלצת אקראית שקצת דומה למפלצת שלי, שבאמת מונחת על מיטה. אבל מצד ימין קיבלתי תמונה של מפלצת מאוד מאוד נאמנה למקור, ומאוד מדויקת לרפרנס ששלחתי. שימו לב, למרות שהרפרנס בכלל היה מצויר, היא ידעה לייצר לי בובה ריאליסטית שעדיין ממש ממש דומה לדמות הרפרנס. אפשר לראות שזאת ממש נראית אותה דמות, אפילו בצורה של השיניים היה דיוק. המודל שיצא את התמונה המדהימה הזאת אגב הוא פלוקס קונטקסט. אני אשאר עם הרפרנס המגניב הזה, והפעם אני אבקש ממנו ליצור פסל של הדמות הזאת, פסל מוזהב שמונח במוזיאון. אז באמת בשתי התמונות הוא הצליח לייצר את הדמות כפסל ריאליסטי מזהב. בתמונה השמאלית כמו שאתם רואים הוא בעצם השאיר את אותו רקע המקורי, השאיר אותו מצויר ומיקם את הדמות בדיוק במקום שהיא הייתה. לעומת זאת בתמונה הימנית הוא עשה בדיוק מה שביקשתי, הוא יצר את הדמות כפסל מוזהב וגם שם אותה במוזיאון. כן אני חייב להגיד שמבחינת דיוק של הדמות, הגרסה הזאת הרבה יותר נאמנה למקור. אפשר להמשיך ולנסות אבל כרגע זה מספיק מבחינתי. ואני נשאר עם אותה דמות, אבל הפעם אני מבקש ממנו ליצור אותה בסגנון אחר לגמרי. אז ביקשתי ליצור את הדמות בסגנון פיקסל, כמו במשחק מחשב ישן, ואלה התוצאות שקיבלתי. טוב, אז שתי התמונות יצאו ממש מוצלחות, גם הצליחו להישאר במראה נאמנים לדמות המקורית, וגם ליצור את זה בסגנון שביקשתי, אמנם בסגנון מפוקסלים קצת שונים, אפשר לראות שזאת ממש נראית אותה דמות. הניסיון הבא שאני רוצה לעשות הוא עם התמונה הזו, ואני רוצה לבקש ממנו להוסיף טקסט מאחורה. ביקשתי ממנו להוסיף את הטקסט LM Arena בגדול מאחורי הדמות, ואלה התוצאות. אז מצד ימין באמת קיבלתי את הטקסט מאחורה, אבל הוא יצא קצת קטן מדי. בעצם בגלל שהR מוסתרת כמעט במלואה מאחורי הדמות, הטקסט לא כל כך קרי. לעומת התוצאה השנייה שקיבלתי, שכאן הטקסט גם קרי מאוד, והוא גם הצליח להתאים את הסגנון של הטקסט לנראות הכללית של התמונה. בעצם כל הטקסט בסגנון ניאון כזה, שנורא דומה לווייב הכללי של התמונה, מה גם שהוא הוסיף כאן השתקפות על הרצפה שהיא מאוד מאוד מרשימה. טוב, אז השתלנו טקסט לתמונה, ועכשיו אני רוצה להשתיל לוגו. אני חוזר לתמונה הזאת שהשתמשנו בה כבר מקודם, והפעם אני אבקש ממנו להחליף את הציור שיש לדמות על החולצה בלוגו שלי. אז כתבתי לו, תחליף את הציור שעל החולצה של האיש בלוגו שבתמונה השנייה, ואני לא שכח לגרור לו תמונה נוספת גם של הלוגו. זה הלוגו אגב, אני שם אותו רגע בגדול. טוב, וזה התוצאות שהתקבלו. אז בצד שמאל הוא באמת הצליח להשתיל את הלוגו בצורה ממש יפה על החולצה. שימו לב איזה יופי, גם החוטים עולים על הלוגו ומסתירים אותו בצורה נורא אמינה. לעומת זאת בתמונה השנייה הוא החליט להעלים את החוטים לגמרי, וגם אני לא בטוח אבל נראה שמשהו במנח של הלוגו לא כל כך מתאים לזווית של החולצה. אני רוצה לעשות ניסיון נוסף עם הלוגו, והפעם אני אגרור לו את התמונה הזאת. ואני מבקש ממנו להחליף את הלוגו שעל הבניין בלוגו שבתמונה השנייה. טוב, אז אלה שתי התמונות שקיבלתי. בצד שמאל הוא משום החליט לשים את הלוגו של OpenAI. לא ברור למה, אבל אני מאמר שמי שיצר את זה ChatGPT. לעומת זאת בתמונה השנייה הוא כן הצליח להשתיל את הלוגו על הבניין, אבל זה לא נראה כל כך ריאליסטי. הלוגו נראה מודבק שם בצורה נורא נורא רשלנית. אני רוצה לעשות ניסיון אחרון עם הלוגו, והפעם קצת יותר לאתגר אותו. אני מעלה את התמונה של הבניין הזה בצורת תפוח, ואני מבקש ממנו להפוך את הצורה של הבניין בתמונה לצורה של הלוגו שבתמונה השנייה. טוב, אז אלה התוצאות שקיבלתי. בשני המקרים יש פה כישלון, הוא לא כל כך הצליח להבין מה אני רוצה. אני אנסה לבקש את זה עוד פעם, ואני מקווה שהפעם יענה לי מודל אחר. טוב, אז קיבלתי פה תוצאה אחת שהיא כבר הרבה יותר טובה. הלוגו אמנם איבד את הנראות של הבניין המקורי, והוא קצת נראה יותר כמו איזשהו פסל שחור, אבל נראה שהוא כן הצליח להשתיל אותו בצורה ממש אמינה בתוך התמונה, ולמרות שיש פה אזור מרחף בתוך הלוגו, זה עדיין נראה מאוד מאוד אמין. נראה שהמודל שיצר את התמונה הזאת הוא דווקא די מוצלח, ואני רוצה לנסות את המודל הזה שוב. אני לוחץ פה על retry. טוב, זאת התוצאה שקיבלתי. נראה שהוא כן מצליח לקלוט את הצורה של הלוגו ממש טוב, אבל לא ממש להבין את הבקשה. אני רוצה להראות לו מחדש את התמונה המוצלחת שהוא עצמו יצר, ביחד עם התמונה המקורית של הבניין,
ולבקש ממנו הפעם לשנות את הטקסטורה שתהיה כמו בבניין המקורי. טוב, אז מצד ימין נראה שזה יצא כמעט, הוא כן הצליח לשמור על הטקסטורה ממש טוב, אבל לא על הצורה. לעומת זאת מצד שמאל הוא כן הצליח לשמור על הצורה ממש טוב, אבל על הטקסטורה פחות. זה לא מבריק ואין פה השתקפויות של בניינים, למעשה הטקסטורה נראית פה יותר מט, אבל סך הכל אני ממש אוהב את התוצאה הזאת, ונראה שאני אשמור אותה למרות שהוא יצליח. אז עד כאן להפעם, תודה שצפיתם. מה שהצגתי לכם זה באמת מתוך התרשמות שלי ומניסיונות שאני עשיתי עם הכלי החדש. בגלל שהדמויות נוצרות כל פעם במודל אקראי, קשה להתייחס ליכולות של כל מודל בפני עצמו, ואני מאמין שככל שיאמנו את הכלי הזה, ידע כל פעם לבחור בצורה יותר טובה את המודל שהכי מתאים לכל בקשה. אם גיליתם משהו חדש אפשר לעשות איתו, אני ממש אשמח שתכתבו לי. ולאלו מכם שנשארו עד החלק הזה של הסרטון, אם אהבתם את ההדרכה אני רוצה להזמין אתכם ללמוד עוד על איך ליצור עם AI. אני מזמין אתכם להצטרף לקורס יצירת סרטים עם AI, בו תכירו את כל השלבים כדי להפוך רעיון ליצירה. החל מיצירת תסריט, פריימים והנפשה שלהם, ועד יצירת קריינות, ליפסינק, מוזיקה, אפקטים קוליים וכתוביות. אם אהבתם את הסקירה של הכלי אני ממש אשמח שתשאירו לי תגובה ותעקבו אחרי הערוץ. אני נמצא גם בכל הפלטפורמות האחרות, אני מזמין אתכם לעקוב אחריי גם שם. אז עד כאן להפעם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.